ביוד זין בתמוז נפרצו חומות ירושלים. אומרים חז"ל, היום הזה זה יום של דין על עם ישראל עוד מתקופת המדבר. באותו יום עם ישראל עשה את העגל, ומשה רבנו ירד מהר סיני אחרי 40 יום, ביוד זין בתמוז, וכשמשה רבנו ראה שעם ישראל עשו את העגל, הוא שבר את הלוחות. שבירת הלוחות זה השבירות שעוברות עלינו. זה מה שאומר דוד המלך, כל משבריך וגליך עליי עברו, זה עניין של השבירות, זה הכל נמשך מעניין של שבירת הלוחות. לכן היום הזה זה יום של קושי, זה יום של דין. אבל אם אנחנו מתבוננים ביום הזה, אם עם ישראל לא היה עושה את חטא העגל, אם עם ישראל היה מחכה למשה רבנו בסבלנות ונמנע מלעשות את העבודה זרה, לעשות את העגל במדבר, מה היה אמור להיות אותו היום? אומרים חז"ל, באותו יום משה רבנו ירד עם הלוחות הברית, הלוחות הראשונים שהוא קיבל מהקדוש ברוך הוא, ירד מהר סיני. ואילו לא היה חטא העגל, ומשה רבנו לא היה שובר את הלוחות, באותו יום למעשה זה היה יום של גאולה, יום התיקון. ורואים מכאן, אנחנו לומדים, שעכשיו י"ז בתמוז זה יום של דין, אבל מה הפנימיות ומה השורש שלו? השורש שלו זה בעצם יום תיקון העולם. יום הגאולה ותיקון העולם זה י"ז בתמוז. לכן, אם אנחנו מתקנים את חטא העגל על ידי התשובה שלנו, אנחנו יכולים לקבל את ההערה של ההערה האמיתית והפנימית של היום הזה, שזה עניין של גאולה. מהו חטא העגל? מה אנחנו צריכים לתקן מהעגל? מישהו מאיתנו עשה עגל? ברוך השם, לא עשינו עגל. אומר רבי נחמן מברסלב, שכל העניין של התאוות ממון, כל העניין של הרמאות, חוסר היושר, שאדם רודף אחרי הממון, כל זה נמשך מחטא העגל. רדיפה אחרי ממון זה הענפים וההשלכות של חטא העגל. לכן, ודאי שאדם בעולם הזה צריך ממון, אבל להתנהג ביושר. להתנהג שיספיק לאדם מה שיש לו ולא יוצא עוד ועוד ועוד. ועל ידי זה שאדם מתבונן, מה כל אחד צריך להתבונן, מה התיקון שלי צריך לעשות בעניין של התאוות ממון. איך אני יכול לתקן את זה? על ידי זה אנחנו מתקנים את חטא העגל וזוכים להארת י"ז בתמוז. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.